עכשיו, מה אתה עושה? מחזיר עטרה ליושנה. כל החזירים האלה שמדביקים לי מדבקות על המדבקות שלי, אני אראה להם מה זה. אתה יודע למה? זה שלך, איפה זה כתוב שזה שלך? אני צילמתי. במשרדי, אה? משרדי הרייך. טאבו, המקומיים. משרדי הרייך המקומיים. כל זה נסענו. הכל, הכל, הכל נסענו, הכל. כל זה עלינו. כל זה נסענו עלינו. הנה, אופה, אופה, אופה. חושבים לעצמם. אופה. אנשים החזירים האלה. עד למעלה. מבין? זה לא ילך להם. שלך בטאבו. אני בטאבו. אתה יכול לבדוק, זה רשום. כתוב של העוקרים. שם למעלה אתה יושן, הנה פה. הנה, אני אצלם את החדר שלך מפה.